בואו נראה את תמונת היום שלנו. אבריאל, אבריאל בר יוסף, אוש, הוא נראה, אוקיי, הוא נראה כמו עבריין כבד, כן, אבל מדובר במשנה לראש המל"ל, המועצה לביטחון לאומי, שהמשטרה טוענת שיש לכאורה תשתית ראייתית נגדו. עכשיו תשמעו, זה מהסיפורים האלה של, אוקיי, נפוטיזם ועבירות ושוחד. הוא מואשם שהוא קיבל שוחד מאיש עסקים גרמני, שהשקיע הרבה מאוד כסף בחברה של קרובת משפחתו, ובתמורה אבריאל קידם את איש העסקים האלה בוועדת מתווה הגז. אנחנו רגילים כאן לקרוא לוועדת שוד הגז כמובן, והוא היה בעבר, הוא היה מעמד של נתניהו לראש המל"ל, הוא המשנה למל"ל. ובוא נראה, מי נתחיל, מי הכי חם על פרשת הצוללות? תראי, ענבל, בואי נתחיל איתך. אבל זה הרי... לא קשור לצוללות. מה? הגז, סליחה, נכון. הגז. זה כאילו יש לנו, הצוללות בינתיים לא כל כך הולך. מתווה שעוד הגז אולי כן ילך, מה שאפשר להוכיח שזה בטח נתניהו. אפשר לנסות, אם לא ילך שם, נחפש במקום אחר. את יודעת, בזמן שהצגת את הדברים וסיפרת מה... זה מסובך. וסיפרת מה החשד, חשבתי לעצמי שהזמן שלוקח לך להסביר, זה עומד ביחס ישר לסיכוי שהדברים אכן נכונים. עכשיו, אני לא יודעת, יכול להיות שכן, נראה לי רופף, נראה לי משהו שיתקשו לקשור. כך מרגיש לי. כן, אבל פה אנחנו מדברים, איתמר, על מישהו שלכאורה דחף אינטרסים של חברה במתווה שוד הגז בתמורה לבצע כסף. זה בהחלט מזעזע, אבל אני רק רוצה להזכיר לכולנו שהיה פה שר תשתיות שאיש עסקים טייקון שקוראים לו יוסי מיימן שילם מיליון שקל למי שיפיל אותו, והפילו אותו רק כי הוא רצה לסדר לעצמו איזושהי עסקה. פשוט שאנחנו חוקר פרטי. עכשיו עברי, אני לא נראה כזה בעייתי. מה? מי זה הטייקון? הטייקון הוא יוסי מיימן. אוקיי. שהפיל את פריצקי. אבל אני לא אעלה אתכם בצורה אמית סגלית שכזו. אני אגיד דבר אחר. עברתי על האישומים, לקחת כסף מאדם גרמני בשביל שהוא יצג את האינטרסים שלך בישראל, בלי שאף אחד יודע למה ארגון מולד או שוברים שתיקה או אלה לא עומדים לדין. אוי, איך יצא... תראה איך הוא הצליח להכניס פה את הכל. אתה צריך להיות אורן ידבי בפעם. אני חייב להגיד לכם משהו. כן. לא יודע מה יצא מהצוללות. דרוקר ודאי כיוון על הצוללות. מה שיצא טוב מהתחקיר הזה, שזה חושף את כל הסחי והזוהמה, בעסקאות הנשק שיש בארץ, זה לא קשור. לא קשור לימין ושמאל. כמו עסקת הנשק של גל הירש, שתפרו לו עסקת נשק בגיאורגיה. לא, זה כמו עסקאות הנשק של אהוד ברק עם אנשים מקורבים עליו. נחנקתי. טוב מאוד שיחשפו את זה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. בפרשת הצוללות, לפי דעתי כן יגישו כתב אישום, אחרת נגד מי, מיקי גנור, עד מדינה. רק נגד אבריאל בן יוסף. יגישו גם בזה. אני לא מבין איך המשטרה כאן בגולה בפרצוף. אז בואו, אני לא יודע מה החומר, וכנראה שיש חומר, אם מגישים כתב אישום, לא, עד שהתחלנו להתמצא טיפה לבצוללות, פתאום מביאים לנו את מתווה הגז, אתה יודע, יש כבר חשוד. אבל מה זה ההמלצה הזאת? מה זו ההמלצה הזאת של המשטרה? אנחנו כבר חודש שלם מתעסקים בזה שמשטרה לא צריכה להמליץ המלצות, ולא אמורה לצאת לתקשורת. המשטרה שמה פס, רבותיי, יש נועל משטרתי. והנועל אומר שממליצים. לא, נועל המשטרתי אומר שהם לא ממליצים. המשטרה אסור להם. אני לא יודע מה אומר הנועל, איתמר, אני יודע מה אומר הנוהג. וכל עוד החוק לא עבר, זה מה שקורה. הם לא המליצו. הם לא המליצו דרך אגב. רק כמו שיש תשתית ראייתית. זה לא משנה ככה. זה שיש חוק בין... חברים, חברים. אלשיך לא קיבל שוחד מנוני מוזס. איתמר, אני אגיד לך מה הבעיה שלנו כאן. אנחנו באמת מדינה קטנה מוקפת עורכי דין. אז בואו אנחנו נעבור לנושא הבא.